שלם, היצרן האוסטרי, משיק במסלול, בפצאל בבקעה, בחום של 40 מעלות, את ליין האופנועים החדש שלו, לסטריט, אופנועים ערומים, מנוע 890, מנוע 1290, ויש פה שני דברים מדהימים. אחד, שמאפיין את היצרן האוסטרי, אופנוע חדש, מרגישים שהוא חדש. הכל, הכל עובד יותר טוב, הכל יותר כיפי, יותר מהיר, יותר זורם, תענוג. וחוץ מזה, היצרן האוסטרי מראה שמה שהוא עשה בשטח, שהשתלט על עולם האינדורו, זה מה שהוא עושה בכביש. מביא את כל הסדרה, מ-125 סמ"ק, 390, 790, 890 החדש, 1290 החדש, כיף לא נורמלי. הכתבה המלאה ב-4 על 4.